לפעמים אני מצחיק, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מתוק, כמו אפרסק בקיץ. לפעמים אני חמוץ, כמו לימון על זית. לפעמים אני מפולפל, אולי כי אכלתי פלפל, ואולי חריף ודי, כי הפלפל היה חריף מדי. לפעמים אני מבולבל, כמו שמש בחורף. לפעמים אני קשה, כמו בלחם. לפעמים לא מבטיח, כמו גרעיני אבטיח. לפעמים אני שמח, כמו שפן על הירח. לפעמים אני מרוח כמו שוקולד על פיתה רותחת. לפעמים אני מאוהב כמו עלה שלכת בסתיו. לפעמים אני חולם, כמו מה שקורה לי עכשיו.